יש פתגם שאומר, שכביכול החבר אומר, אנשים באים לשמחה, אומר החבר אומר ככה, הוא מעדיף שיהיה איתו בצרה שלו ולא יהיה בשמחה שלו. בשמחה יש מספיק אנשים שיגיעו. ואתה מצד של מי? מצד החתן, אני מצד הכלה, אני מצד הסטייק, מצד העוף, מצד החומוס, כל מיני צדדים למטבע. כל אחד בא מצד אחר. אבל מה זה משנה? הצד השווה שבהם, שכולם באים מסייעתא דשמיא להחזיק במזלג ובסכין, וקרעו מגבו. ברוך השם, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה. אז זה אוכלים בן פורת יוסף. לא מתעייפים, בן פורת יוסף, ממנה למנה. מה זה, חבל על הזמן, ממש, איזה יופי. ברוך השם, ברוך השם, כמו שצריך, על הכיפה. אבל רבותיי, אח לצרה ייוולד. למצוא מישהו שיכיר אותך כשיש לך בעיות, זה קצת יותר מסובך. כן, אני הבנתי, כן, תראה, אני לא יודע, אני לא יכול, אני אראה. תראה, אני אולי אקפוץ אליך. אולי, כולי היי ואולי. שמישהו היה איתך בזמן הבעיה שלך צמוד, אתה כל החיים תזכור אותו, אתם מכירים את זה? ואין, זה היה איתי בבעיה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך כל הזמן. תכניס את זה לראש שלך. בבעיות הכי קשות שלך הוא איתך. לרגע הוא לא עוזב אותך, ואני חוזר עוד פעם על אותו מאמר. שאותו צדיק אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסביר לי פעם אחת, אני רוצה להבין. כביכול, כביכול, כן, זה רשמו את זה בתור, ככה, איזה, על הקיר, ככה, כתבו את זה כדי להמחיש. תגיד לי, ריבונו של עולם, למה תמיד שהלכתי, ראיתי ארבע עקבות, ארבע פסיעות בחול, שתיים שלי, שתיים שלך, תמיד היית לידי. למה דווקא בשעות קשות נשארו רק שתי פסיעות? השארת אותי לבד. למה אתה לא לידי? דווקא בשאני הכי צריך אותך, אתה הולך? כביכול הקדוש ברוך הוא עונה לאותו איש, בני, ידעתי בני, ידעתי את אשר עולה על ליבך, ראית שתי פסיעות בחול, ומה אמרת? אבא הלך, אבא לא הלך, חמוד שלי, אבא הלך לעבודה, לא, הוא לא הלך, הוא פה. אתה יודע איפה אבא? שתי הפסיעות שראית זה של הקדוש ברוך הוא, זה שלי. אז איפה שלי? בזמן שהיית בצרה אתה היית על הידיים שלי, כי אם לא אז היית מת. רבותיי, אנשים בבעיה לא מבינים שאם הקדוש ברוך הוא היה עוזר לך היית מת.